משק ברזילי לא התחילה כמסעדה טבעונית, היא התחילה כמסעדה צמחונית, ואז קרו דברים גם בעולם וגם פה במסעדה. ממש לפני חודשיים עברנו ל-100% טבעונות, פשוט בגלל שהרגלנו את הקהל שלנו ובעצם גדלנו ביחד איתו ולימדנו ולמדנו יחד איתו, שהאפשרויות הטבעוניות הן יותר טובות, יותר טעימות, אז למה בעצם להשאיר את ההרגלים הישנים? אכלתם ארוחת בוקר טבעונית, נהדרת. היא בעצם ארוחת בוקר ישראלית, אבל בסגנון של משק ברזילאי. ההבדל הוא פשוט שאין שום דבר מהחי. החביתה היא חביתת חומוס, והמקושקשת שאכלתם שם היא מקושקשת שעושים מטופו. חוץ מזה, אכלתם וג'י בורגר. אצלנו יש וג'י בורגר שהוא לא מנסה לחכות טעם של שום דבר אחר, אלא הוא עומד בפני עצמו. פשוט וג'י בורגר נהדר, הוא מגיע בלחמניה של סלק מעודה, שנותנת לו גם צבע נורא יפה וגם המון טעמים. הפתה של השולית שחורה היא בעצם מנה סופר בריאה, מפוצצת בברזל. חוץ מזה אכלתם טרין, טרין של חצילים ופלפלים במילוי של גבינות טבעוניות שאנחנו מכינים כאן. גבינות יכולות להיות משקדים, מסויה, מאגוזים, מקשיו. אני מאוד מאוד נהנה להיות פה ולעשות פה וליצור פה, כי זה מקום שבעצם הוא מבחינתי הוא מבשר את המחר. מגלים כל יום על דברים חדשים שאפשר לעשות מאגוזים, על שילובים חדשים בין פירות ובין ירקות, דברים שלא קורים מבחינה קולינרית בשום מקום אחר. אנחנו מגיעים בסופי שבוע כבר ל-500 אנשים ביום. אנחנו פורצים לקהלים חדשים, הקהלים מגוונים, הם הולכים וגדלים, וכל אחד מכיר את הדמות הזאת שבעצם לא מכירה ארוחה שאין בה דגים, שאין בה בשר, ופתאום אנשים מגלים שיש ארוחות שלמות כאלה, ושאולי אפשר כל החיים להיות כאלה. הדבר הזה, התהליך הזה, אני רואה אותו מדי יום פה, והוא נורא מרגש. עצובים שהסרטון נגמר? גם אני. אבל אל תדאגו, יש עוד המון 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 סרטונים שאפשר לראות. אז יאללה, תלחצו על משהו. נו, אתם עדיין כאן? קדימה, למה אתם מחכים?